ההפגנות הפרו-חמאסיות לא מפסיקות. לפנות בוקר שעון קליפורניה החלו שוטרים בפשיטה אלימה על אוניברסיטת UCLA לאחר שהמשטרה הכריזה על ההתקהלות כבלתי חוקית. במהלך הלילה החלו עימותים אלימים בין תומכי החמאס למפגינים פרו-ישראלים שניסו להרוס את המאהל הלא חוקי שנבנה, ובתגובה לאירועים רבים של מתקפות כנגד סטודנטים יהודים באוניברסיטאות השונות. ברקע המראות האלימים עולה שאלה מטרידה. איך קרה שכל הקמפוסים בארצות הברית התארגנו בתזמון אחיד להפגנות ענק פרו-פלסטיניות? קחו שילוב של המונים שעוברים שטיפת מוח במשך שנים על ידי ארגונים פרו-פלסטינים ממומנים, תחברו את זה למימון של פילנטרופים מיליארדרים אנטישמיים ואנטי-ישראלים, תוסיפו לזה מדיות חברתיות וקיבלתם את ההפגנות טרור שאנו עדים להם בקמפוסים ברחבי ארצות הברית. לא במקרה האוהלים והשלטים בהפגנות ברחבי ארצות הברית זהים. We'll take a look at the tents. He tweets this out right here. The tents are identical at every single school. Either they all coincidentally ordered the same tent or a single source is paying for all of this to happen. Look at this. Rochester, University of Michigan, UPenn, Emory, Columbia. They all have the same green tents with the gray bottom. You see it? מעבר למימון הקטרי באוניברסיטאות, כעת זרועות התמנון נחשפות. אחד האנשים שעומדים מאחורי המימון הזה באופן מפתיע הוא המיליארדר היהודי ההונגרי ג'ורג' סורוס. שונא ישראל ידוע שבמשך שנים מממן את ארגון SJP, סטודנטים לצדק בפלסטין. סורוס המיליארדר שהודה בראיון לרשת CBS כי בזמן השואה בהיותו נער בהונגריה סייע לנאצים להחרים רכוש יהודי בזהות בדויה, ואמר שאין הוא מצטער על מעשיו באותה תקופה. Understanding is that you went out with this protector of yours who swore that you were his adopted godson. Yes, yes. Went out, in fact, and helped in the confiscation of property yes. from the Jews. That's right. Yes. I mean, that sounds like an experience that would send lots of people to the psychiatric couch for many, many years. Was it difficult? Not at all. If I weren't there, of course I wasn't doing it, but somebody else would be taking it away anyhow. In other words, whether I was there or not, I was only a spectator, so I had no sense of guilt. רדיקליזציה של ההמונים, כמו שאנו רואים באוניברסיטאות, היא תהליך של הנדסת התודעה בקבוצות גדולות וסחף של נוספים עד כדי יציאה משליטה. היום זה היהודים והציונים, מחר אלו יכולים להיות השחורים וההיספנים.